שלום, אני פטר, ברוכים השבים לזינו גירס, פעם שעברה, אחרי ששמטנו את כל הכפר שלנו, נכנסנו ליער והלכנו איתי בו לאיבוד, ופגשנו שם מפה בחורה, ואנחנו רוצים, אופס, לעבוד ביחד כדי לנסות לצאת מהיער, ואחרי שרבנו קצת, היא נפרדה ממני, ואז שמעתי צעקה ואני רץ להציל אותה, ועכשיו, סוף סוף, אוש, אני צריך להתרכז, להיזכר בכפתורים. זה הכפתור של הקפיצה, נכון? כן. אז עכשיו אני רץ להציל אותה, ואני יודע שעכשיו יכולים להיות פה קרבות. היי, מעניין, צריך לבדוק משהו. זהו, היא כבר לא קיימת לי בזה, אני לא יכול להסתכל על הפרטים שלה. בואו נלך להציל אותה. אוקיי. אלי! כן נכון, תרס את הדינוזאור! איכס. סקליש. אלי, את בסדר? לזה לי חוסר את הקרה! וואט? זה היה מוזר. בוא נעשה שני ריבועים. אוקיי, זה מוריד לו ממש קצת. רנקר דרגון. הוא הוריד לי 7, אוי ואי. אז בוא נעשה מתקפת שי. בוא נראה מה מתקפת שי עושה לו. מוריד לו 1, וואו. ומה עם רייג'ין? או, רייג'ין מוריד לו יותר. אוו. בזמן העריכה אני הבנתי למה יש לי פתאום כל כך הרבה חיים, כי כשעליתי מהרמה הקודמת לרמה הזאת קיבלתי 11 חיים, אז היה לי 11 או 12 חיים, אז היה לי 77 או 78, או שלא הסתכלתי לראות כמה ראיתי לו עכשיו. מה יש איזה מבזבזי? אוי ווי, וואו, הוריד לי עכשיו די הרבה. היי, זה לא היה כאן מקודם. אז הנה, עכשיו יודע שרייג'ין עולה לי 4 נקודות של הקומבו כנראה. אוקיי. כמה צ'י נשאר לי? אוקיי, אז זה לא... עכשיו נראה שזה לא משתמש לי בצ'י האלה. אבל אני הולך להשתמש בחפץ. אש! הייתי יכול לשמש בזה לטובתה. מה הולך כאן? מה זה המתקפה הסינמטית הזאתי? פיי, אוקיי. קורה משהו, פיי. מישהו בא להציל אותי? זה הדוקטור. מה עושה פה? חיפשתי אותך. הנה, אתה יכול להשתמש בזה. למה הוא הביא לי את זה? חכה רגע. אל תגיד לי שאני יכול להשתמש ב... מה? תגיד לי שאני יכול להשתמש בדבר הזה... בדבר הזה... אלי, אז זלן. דוק, יש לי טובה לבקש ממך. אני אביס את המפלצת, אבל אם נראה כאילו אני הולך לצאת משליטה כמו פעם שעברה, אז תראה בי. פיי, בוא נתפלל שזה לא יקרה. לא ציפיתי לקבל עזרה ממנו כל כך מהר. אוקיי. אז אני יכול לעשות את זה עוד פעם. אבל אני לא הולך לעשות את זה. בוסטר? וואט? ספיישל אופשן? אין לי ספיישל אופשן. בוסטר? אני לא יודע מה זה. אוקיי.
כן, בוא נסתכל שנייה לראות. יש לי 1078 מתוך 1200 דלק. מה זה בוסטר עושה? משתמש לי בדלק, הוא משתמש לי בדלק, אבל אני לא יודע מה זה עוד שינה. ואם אני אעשה צ'ארג'. צ'ארג' אני יודע שזה מתאים לי דלק. בוא נעשה גיידד שוט על הדבר הזה. אז 1786 הזה למעלה. החיים של הגיר, של ההילוך. החלטתי שאני הולך לקרוא לגיר, זה לקרוא להם הילוך. הילוכים. אני כן יכול לעשות שרשרת של התקפות באחד הזה, שנייה. למה עכשיו אני לא יכולתי וקודם כן יכולתי? מוזר. הנה כן, המספר הזה זה החיים שלי. אני מנסה להבין מה עושה, מה זה הבוסטר הזה? האם הבוסטר 844? איש, לא עשיתי לו כלום. כתוב לי פה למטה, הייתה קלבל אחד, אבל לא בטוח מה זה אומר. לא עשה לה כלום! בוסטר און. פאוור אאוטפוט 40-40, הייפר מוד, זה כמה שכתוב בצד ימין. הצלחתי להביס אותו דבר הזה. הייתי שמח אם היה לי אפשרות לראות כמה חיים יש לאויב. לאויבים. וואו, קיבלתי המון XP. ועליתי לרמה 8. קיבלתי סקיילס. פיי, אתה בסדר? כן, אני מניח. הקרב עם הרנקר הזה היה מדהים. הילוך רגיל לא יכול להביס מפלצת הזאת, את המפלצת הזאתי. אתה בהחלט שמרת על עצמך במצב טוב. למה הבאת את זה לכאן, דוק? זה? אתה מתכוון וולטול? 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 זה ההילוך שהרס לנו את הכפר. למה טרחת להביא את זה לכאן? לא רציתי לראות את עוד הילוך כל החיים שלי. אני מבין איך אתה בטח מרגיש, אבל כדי להגן על עצמך אתה צריך רמות מסוימות של כוח. אפילו יותר מאז כי רודפים אחרינו. אני מסכים שרמות מסוימות של כוח נחוצות להגנה עצמית. ואם לא היה לנו את הילוך הזה כאן, אלי ואני היינו בבטן של הרנקר הזה עכשיו. אבל הכוח שלו הוא מעבר למה שהכרחי. האמת צריך כזה כוח כדי, את הכוח כדי להרוס הכל?
אני לא צריך כזה סוג של כוח, אני פשוט שונא הילוכים. ולהשתמש בכוח, או להיות מנוצל על ידי כוח. האם זאת לא בעיה שבלב? אם בני אדם לא משתמשים בכוח לרעה, זה יכול להיות דבר טוב? אם בני אדם לא משתמשים בכוח שלהם לרעה, זה יכול להיות דבר טוב, ואני מאמין שכזה כוח יכול לעזור לנו. מהבחינה הזאת, אני יודע שאתה תהיה בסדר. זה בהחלט עזר לנו הפעם. אני צודק, אני רוצה להאמין בזה. אבל משהו עוצר בעדי, ההילוך הזה... טוב, מה שתגיד. לפחות אלי בסדר, בטוחה עכשיו. נראית שהיא מתעוררת. ה? אני סיטן, חבר של פיי. כמעט לא הצלחת ל... לא ניצלת. אם פיי לא היה בא לעזור לך, אני לא אסונה לחשוב על מה שהיה יכול לקרות. אבל... אני לא אהבתי את ה... אופן שבו הוא ניסה לקחת את הפזיזות שבאנו לנסה להילחם נגד הרנקר הזה רק באגרופים. באגרופים? טוב, אני שמח שהיית יכול למצוא... מה? שיכולת למצוא שימוש למה שהבאתי לך. בואו פשוט נגיד ששאלנו את מה שהצבא של כיסלב השאיר מאחורה. תודה לך פיי, זה כבר פעמיים. מה זה, הכל בסדר, אני פשוט אשמור לך את זה על החשבון. זה נהיה חשוך, מה אנחנו הרגע ישנו, לא? לא, הסתובבנו קודם בלילה הרבה. בואו נקים מחנה עכשיו ונתחיל לדרך מוקדם בבוקר. שתיכם נראים לי עייפים ואני צריך לוודא שהתיקונים... לעשות קצת תיקונים על החבר שלנו כאן. זה... אין תועלת. האקטואטור, לא יודע בדיוק מה זה, של הברך ומעגל המעבר, הרוסים לגמרי. את האקטואטור, האקטואטור אפשר לתקן, אבל את המעגל צריך להחליף. קשה לך לישון פה? כן. אני מדמיין שכן. עבר עלייך חתיכת יום. זאת המכונה שפיי השתמש כשהכפר שלנו הותקף. הייתה עוד מכונה שנשארה יושבת מחוץ לכפר שלנו. ניל בייר דארז לג? אז הוא שואל, זה תרגום, זה היה שלך, נכון? לגוס. כמו שחשבתי. הטייס החסר מההילוך שעשה נחיתת אונס בלהן. והאישה המסתורית שנמצאה תוהה, אבודה ביער. ולמעשה אותו אדם. לפי המדים שלך, אני גם אגיד שאת עם הצבא, אני צודק? איך? מי אתה? בדקתי את טאג ה-ID של אחד של החיילים שמתו בהתקפה על להן. העיצוב על הטאג שלהם והעיצוב על המדים שלך הוא זהה. אז דגי, הם קיבלו קבורה הוגנת. אבל הם לא היו שמחים למות בארץ זרה. אולי. האם אתה יודע עלייך? אני לא חושבת שהוא הבין את זה עדיין. כנראה. פיי לא יודע כלום על העולם מחוץ ללהן. אני רואה אז איך? בכל מקרה, יהיה הכי טוב אם לא נחקור את העבר אחד של השני יותר. אבל... בואי פשוט נגיד שאני יודע קצת יותר על העולם מרוב האנשים. בכל מקרה לי, יש לי בקשה טובה שאני חייב להתחנן שתעשי. מה זה?
אם תמשיך את זה בדרך ישר, את תגיעי לדרך. אז פשוט תמשיך ללכת. האם תשאירי אותנו, תעזבי אותנו בזמן שפיי עדיין ישן? לא רמזל דברים ממשיכים לקרות סביב פיי. הייתי רוצה להגן עליו אם אפשר. אני לא רוצה שהוא יתפס במאבקים קשים. אני גם אומר את זה לטובתך, אלי, את לא שייכת לכאן. תחזרי למשפחה שלך. אני... אל תדאגי. אני לא אגיד לפי מה הזהות האמיתית שלך. אני פשוט אגיד לו, שלחת לפגוש את המשפחה שלך. לא, זה לא זה. עשיתי לו משהו נורא, אז אני רוצה להתנצל. משהו נורא? פי אמר לי שזאת אשמתנו שהכפר שלכם מושמד. פי המשיך להגיד אם הם רק לא היו באים. ואז קראתי לפי פחדן כי הוא ניסה לברוח מהחיות. אבל למעשה אני זאת שניסיתי לברוח מלקחת את האשמה. אם לא הייתי נוחתת שם, הם עדיין היו חיים פשוט שלווים עכשיו. כל האנשים התמימים האלה לא היו נתפסים בטרגדיה הזאת. אבל אני ישנתי את פיי. את מאוד נדירה. לא ציפיתי שהאנשים שלך יחשבו ככה. בשבילכם, האנשים שחיים על פני השטח הם לא יותר מאשר חיות מבויתות, לא? הרועי הצון, אבל, השתלטו על הטלאים יושבי השטח, אם מצטטת משהו. לוקחים את הזכות לתת להם חיים ומוות כפי שהם רואים לנכון. בדיוק. בכל זאת, את מרגישה אחראית לפי ואנשי הכפר. למה זה? למה זה ככה? אני בעצמי לא יודעת. בג'אגאנד לימדו אותי שיושבי השטח הם טיפשים ובסיסיים, ולכן אנחנו שולטים בהם, צריכים לשלוט בהם, אבל אחרי שפגשת את פיי משהו לגביו, גם לך להרגיש אחרת. כן, הוא לא שונה מאיתנו, למעשה הוא נראה יותר חזק. יש לו משהו שלנו אין. הוא גם סיכן את חייו כדי להציל אותי, פעמיים. רוב האנשים שלך הרגישו מבוישים על כך שהם קיבלו כזאת התנהגות, פעולה. בכל זאת את מכירת תודה לפיי? זה בטח בגלל אבא שלי. היה לו ראש פתוח בנוגע ליושבי פני השטח. המטפלת שלי הייתה יושבת שטח. אף אחד לא ידע עליה, אבל חוץ מזה, אני אותו דבר כמו פיי. אותו דבר? לא כלום, לא משנה. אני חושב שאני מבין, אני מצטער. אחרי שאמרתי שאנחנו לא צריכים לחפור אחד לשני בזיק בעבר. זה הטבע שלי, את יודעת? אשתי אומרת שאני עקשן מדי ושאני מדבר יותר מדי. אבל אישית, אני לא חושב שאני מדבר יותר מדי. יהיה עדיף אם את תחזרי לארץ שלך. את באמת לא צריכה להיות פה. אני אחזור לבסיס, אבל אז מה? את מודאגת? כן. לדאוג זה טבעי. גם הוא מצטט, גם אני הייתי נוהג לדאוג בעבר. את יודעת? סיטן. בכל מקרה, תני לי לטפל במה להגיד לפיי. כדאי שאת הלכי עכשיו. אני נתתי לך מקל, למה את מורחת לי ככה? לא. חשבתי שתהיה בת ברית שלי לנצח, ואני אפגש שוב אחר כך. האם אלי כבר הלכה? אז אתה התאר? כן, התאורתי באמצע, אז אני רק שמעתי חלק ממה שאתם דיברתם עליו. אלי,
אז זה מי שהיא? פיי, היא... אני יודע, זאת לא השמטה של אלי. מה שקרה לכפר היה כולו השמטי. אני פשוט יוצאתי את התחושות התסכול שלי על אלי. אני אחד שצריך להתנצל. פיי, אל תשים את עצמך. זאת לא הייתה השמטך גם כן. אז פשוט ניסית להגן על הכפר. תודה, דוק. דרך אגב, איך, מה שלום שאר האנשים מהכפר? אל תדאג, יוי מטפלת בהם. אמרתי לה לעזוב בקרוב ולקחת אותם למקום מסוים. הם אומרים להיות בטוחים לזמן מה. אז אתה צריך פשוט לדאוג לעצמך לבינתיים. אוקיי, דוק. עכשיו לחשוב מה אנחנו נעשה עכשיו. שנשאיר את היער הזה, שנעזוב את היער הזה ונלך לכיוון המדבר, עיר המדבר דזיל. אולי נלמד מאב וכסלב זוממים, שלא לדבר על להשיג חפצים בשביל וולטול. מנהיג של אב הוא לא הולך לשבת ולתת לבלגן של אתמול של אותו הלילה לעבור בלי עונש. כי אז יש לי בן ברית אחר, לא היא. לסיטן עדיין אין דאט בלוז שאני יודע עליו. שזם, הוא מרפא. יש לו הרבה יותר איפי מלפיי. גם אם אני מוריד את השטפ שוז, אני יכול לשים אותם על פיי. כן, אבל נראה לי אני אחזיר אותם. אופס. או, הבלתי. אני עדיין לא יכול ללחוץ על הכפתור של גיר. איפה אנחנו אבל? אני מניח שזה המקום שהפתח שעברתי ממנו כדי להציל את אלי. זאת אומרת שזה ההמשך כנראה. עוד שלא בטוח, יכול שהפוך. בוא נלך משם, נראה לי שזה ההמשך. ואם זה לא המשך? כן, זה לא המשך, אבל לפחות אני יכול לשמור. רק לא ליפול. קרב. כמו נראה איך סיטן נלחם. עוד עצורים האלה. התקפה חזקה שלא עשתה כלום. וואי, יש לי סטן הרבה יותר חיים מלי. וואי, שהייתי צריך ללכת על האחרים. אאו. אוף, פספס. סיטן על הרמה, מעולה. קיבלתי את הזה, סצול הזה. האם התחלתי ללמוד איזשהו יכולת בשביל סיטן? כן, כמעט הגעתי לסוף של הלימוד של זה. אז בואו נמשיך כאן. ספינת אוויר. מה זה?
הייתי אומר, הייתי משער שזה ספינת קרב אווירית של מאב. ספינת קרב אווירית? אבל לא שמעתי על כך שיש לאב משהו כזה. כמובן שזה לא הגיע במקור מאב. נסתם זה שייך לכוחות גבלר שיושבים באב. רגע, אני כבר לא זוכר. עבר כל כך הרבה זמן מאז שחלק את הפרק הראשון. גבלר זה הארגון שעזר לאב בעצם לשנות את ה... את הכוחות גבלר. כוחות מיוחדים מהאימפריה הקדושה של סולאריס שידועים בתור גבלר. אוקיי, אז הוא יסביר לנו מה זה. סולאריס? בטח זה יבשת אחרת, כי אני יודע שאנחנו נמצאים ביבשת איגנס. בטוח שאתה שמעת משהו עליהם. הם ארגון שנותנים סיוע צבאי ברמה גדולה לממלכת אב. הם הופיע באיגנס לפני כמה חודשים, עד אז אב הייתה כמעט מובסת על ידי כיסלב. אבל עם העזרה של גבלר, הם הצליחו להשיג חצי מההפסדים שלהם. עכשיו הם מפתחים את מגדילים את הטריטוריה שלהם, ואוספים משאבים שחפורים בהריסות. שמעתי שאת זקני הכפר מדברים על זה, האם אלי חלק מזה? די הגיוני שכן, הקבוצה שלהם, לקבוצה שלהם יש טכנולוגיה וכוח עליונים. יש שמועות שהם כאן רק כדי להשיג את המשאבים שבהריסות. אני מופתע שהם משתמשים במשהו כל כך חזק כמו הספינה היא. זה בטח כדי לעצור את האימותים האחרונים שיש באזור הגבול. אז הם נחמים באימפריית כסלב. כן. נראה שהם מצאו הריסות חדשות בקצה הצפוני של אב. ההריסות האלה הם מתחת למקדש בין 500 שנה. לפני 3 שבועות כיסלב השלטו על ההריסות האלה. מן הסתם הם נלחמים עליהם. חשבתי להיות קרב, אבל זה לא. יצאנו מהיער. יצאנו מהצד השני של היער, והגענו למדבר כמו שדיברנו עליהם. זאת העיר המדברית שהוא דיבר עליה, ואני זוכר ששמענו שמועות על איזשהו צער, האם זה יהיה בתוך העיר או במדבר עצמו? What is this creature? וואה. ACC down. ACC זה בטח accuracy. כמה סיטה אני יכול לפקוע. הנה הוא פספס. הנה, סיטה למד משהו חדש, אוקי גומו. בואו נראה מה זה הגיגומו הזה. אוקיי, אני רואה שההגן עלה, היה לו קודם 81 ועכשיו זה 83, זאת אומרת שמשהו שעשיתי בקרב הזה העלה לפי את היכולת. הגיגומו זה גם משולש ו-X. חשבתי על זה שזה יכול להיות גם משולש ו-X. אני חושב שאף פעם לא הגעתי לקטע הזה במנגינה. אני טועה אם ללכת לעיר או להסתובב קצת במדבר.
נראה לי שאני אחרי הקרב הזה אתחיל ללכת לכיוון העיר. שלא יהיה לנו עוד... אה! לא, זה לא קרב. הגענו לאזור מסוים בתוך המדבר. נראה לי שזה... יש לי כל מיני אזורים כאלה. ש... בשביל למצוא את האוצר. זה הניחוש שלי. בוא נראה מה זה. עכשיו אני אומר להם רק לעשות ריבועים, שני ריבועים, נראות אם זה אחד מההתקפות שלהם שהם יכולים ללמוד. פי על הרמה וגם סיטן על הרמה. לא, זה לא אחד הדברים החדשים שהם למדו, אז לא שני ריבועים כרגע. וואו, אוקיי, אז שני ריבועים כרגע לא עוזרים להם בכלום, אלא כן ההוטן הזה היה שני ריבועים ואני לא שמתי לב. הניחוש שלי באמת כאילו, יש כל מיני אזורים שפשוט מדבר ומתישהו, איי! אז בואו נעשה איקס וריבוע, איקס ומשולש. אה, זה חייל של אב. לא, אז גם איקס ומשולש זה לא משהו שמלמד אותם מתקפות חדשות. או לפחות לא... הגעתי איתם עם זה ל-100%. הא! אז קצת על הרמה, אז יכול שזה כן איקס ומשולש, או שיכול שזה... הכפתורים שאני לוחץ עליהם לא באמת משהו משנה, אני לא כל כך ברור לי. עכשיו... כרגע אין לי מה לעשות... אה, אוי, לא. וואט? אוי, לא, איך אני יוצא מכאן? בוא נרפא קצת את פיי, וואו, המון חיים זה ריפא לו. מה עשיתי, ריבוע משולש או משולש ריבוע? עשיתי משולש ריבוע. עכשיו איך אני יוצא מכאן? אה, וואו. What is this? השאלה איך אני יוצא מכאן? אוף, מה עשיתי? בוא נעשה איתן חזק יותר מפיי. סנדמן. אני שמח שאני עולה רמות, אבל איך אני יוצא מכאן? כן! What is this? יכול להיות שבשלב מסוים אני אקבל איזושהי מפה או משהו שיעזור לי להתמצא במדבר. אולי חייבים לחצות המדבר כדי להגיע אל העיר. אה, הנה. יש לי שני פוטנציאל למידה למתקפות חדשות, אבל... הוא הסן רצוע, אין לי מושג באיזה רמה הוא יכול ללמוד את זה. הנה, נכנסים לעיר. זה דזיל? כן, זה נכון. העיר המדבר דזיל. העירה הזאת היא מאוד מלאת בחיים. זה המרכז של כל האקסקוויישנס, החפירות, ממצאים שיש באב.
אנשים עם כל רחבי איגנס כדי לנסות למצוא את המשאבים שחפורים בהריסות שבאזור. אנחנו נוכל למצוא גם אב וגם כסלב זומם פה גם כן. ונוכל גם לאסוף דברים שנצטרך לתקן את וולטול שהשארנו אותו ביער. לתקן את וולטול. כן, אנחנו צריכים להחליף את החלקים הרוסים כדי לתקן את וולטול. אחרת הוא לא יוכל לטפל בכלל. יש פה חנות של אתוס ודרום בחלק הדרומי של העיר. בוא נלך לשם, פיי. כן, אוקיי, דוק. בוא נבדוק את המקום הזה, אם כן. אוקיי, אז אנחנו עכשיו באנו מהחלק הצפוני של העיר. היי, לא ראיתם אתכם כאן בעבר. אז עכשיו אתם יכולים, שאתם גורמים לצרות, שאם תגרמו לצרות אתם תוכלו לצאת מזה בלי פגע. אנחנו שומרים של צבא אב, תזכרו את זה. אוקיי דוקי. אנחנו באנו מהצפון והחנות נמצאת בדרום, אז בואו נסתובב בכל רחבי העיר. בואו נראה מה יש כאן, אולי נמצא פה NPCs עם סייד קווסט. מקום באזור הזה יהיה חפור לגמרי. נצטרך למצוא עוד מקום עם אוצר קבור. רציתי לנסות את המזל שלי בחיפוש אחרי האוצר. אני די מצליח, הסיבה היא שאני מצאתי שותף טוב. גם עכשיו הוא מחפש, מסתכל על המפה, מנתח את הצעד הבא שלנו. אני בוודאות סומך על החבר שלי. הוא? אני מחפש אחרי אוצר, אבל כל האתרים הטובים נשלטים על ידי הצבא. אני צריך ללכת הביתה ככישלון. מה אני אעשה? בולד הזיל, אם אתה תחפור בהריסות, תוכל להיות עשיר. סייעת האוצרות אסוק, זאת אומרת אם אני, אולי אני אוכל ללכת למדבר פשוט לחפור ואז אולי אני אמצא דברים. מעניין. זה תחנת המשמר של אב. העיר הזאת חשובה כי היא הבסיס של החפירות שבהריסות. אליטות של הצבא שלנו ממוקמות כאן. ממוקמים כאן. צבא כסלב זומם משהו בארץ הצפונית לכאן, אבל על דאגה, אם משהו יקרה, גבלר יגבו אותנו. העיר הזאת היא מרכז כל ההילוכים שמוצאים באב. הם לוקחים את הגנרטורים מההילוכים שמוצאים בהריסות כדי לעשות מהם מודלים חדשים. להגן על העיר הזאת זה חשוב מאוד כדי להביס את כסלב. נשאר את המשפחה שלי בבית כדי להגיע לכאן. אני רוצה לסיים את העבודה שלי כאן ולחזור הביתה. זה תחנת השמירה של צבא אב בדזיל. אסור לאזרחים להיכנס לכאן. אם אין לכם עסק כאן, בבקשה תעזבו. תראה שאני לא יכול לקחת דברים מהתיבות. There are a lot of NPCs. יש שם גשר למעלה, מעניין אם אני יכול לעלות עליו. איכשהו. חפצים להשכרה, ציוד לחפירות, רכב לחול, מכונת חפירה, גלאי, גדול גלאי קטן, ערכת בנייה. אזרחים שעובדים בהילוכים, לאזרחים שעובדים בהילוכים אין סיכוי נגד כוחות הצבא בחפירות. אבל גם אם אנחנו, היה לנו הילוכי צבאים, לא נוכל להפעיל אותם. מעניין. לא ראיתי אותך בעבר. אתה רוצה להזכיר את הבאגי חול גם כן? באגי חול? באגי חול הוא סוג רכב מיוחד שנועד לשימוש בשטח המדברי. הגלגלים שלו לא יתקעו בחול. אתה באמת צריך את זה לטיולים ארוכים במדבר. סליחה מכל הבאגי שלנו כרגע בהשאלה. רוצה לחכות לאחד? חלק מהחבר'ה האלה שרודפים אחרי חלקים יחזור בקרוב. אני מבין. טוב, נבוא מאוחר יותר. זאת אומרת שבשלב יותר מאוחר של המשחק נוכל ללכת לכאן
ולזכור את הציוד הזה כדי לחפור וכולי. אני בצרה, חוש הגנרטור שלי שבור. זה דבר היחיד שיכול לחוש בהילוכים, בגנרטורים של הילוכים קבורים. בלי זה אני אבוד. אני ארוס. אז מה אתה רוצה לקנות? או חנות. כרגע אני לא צריך רוד, כי... הנה יופי. הוא אומר לי, למי זה מתאים? ואני מנחש שצבע אדום זה אומר שזה... חלש יותר ממה שיש לו. צבע כחול זה אומר שזה חזק יותר ממה שיש לו. אז בואו ניקח את זה אחד. שתיים כאלה. זהו. עכשיו בואו נראה. לא, טעיתי. אדום זה חזק יותר, כחול זה חלש יותר. קניתי את הדברים הלא נכונים. לא נורא. טוב, נראה שהפאוורינג הזה לא שווה לי, זה מחזק, אבל מוריד דברים אחרים. אני לא אוהב, אני... תמיד בדברים האלה אני רוצה למקסם כמה שאפשר. אז אדום זה, זה חזק ו... הנה, עכשיו... אוקיי, אז זה מלא את ההגנה ב-2, זה מלא את ההגנה ב... 1. זה מלא את ההגנה... אוקיי. זה מלא לא את ההגנה ב-2, וזה מלא לא את ההגנה ב-1, זה מלא את ההגנה... ואני גם לוד. אבל שהיה במשחק את הכפתור של אופטימייז של האקוויפמנט. זה מלא את ההתקפה ב-2, מוריד לו את ההגנה ב-1. זה רק פשוט מעלה לו את ההגנה ב-1. כי זה מעלה את ההתקפה ב-2, אבל מוריד לו את סיכויי הפגיעה ב-2. זה מוריד לו את ההגנה, בוא נעלה לו את ההגנה. בוא נמכור לה את הדברים שיש לי מהם כפול. אני יכול רק את המג'יקל רוד למכור, אוקיי. אקססוריז, אוקיי. אקוויפמנט. אני יכול למכור את מה שהם לובשים, אוקיי. אייטמס. באמת לא הסתכלתי לראות מה הסקייל הזה עושה. אולי זה שווה רק בשביל למכור את זה. כן. 500. הייתי שמח אם היה לי אפשרות שמירה פה באזור. בגלל שמאז שהגיעו לכאן כוחות גבלר, אף פעם לא הפסידה לכסלב. הייתי שמח אם אתוס... אני נותן חלק מה... מחלק חלק מההילוכים החזקים האלה. האתוס? מה הקשר בין גירס לאתוס? רק לאתוס יש טכנולוגיה לטפל בגנרטורים שמפעילים את ההילוכים. האתוס מחליט איזה הילוכים יקבלו איזה גנרטורים באיזה ממלכה. ככה אני מגיע לגשר הזה. הכל בטוח. היא שומרת כלשהי. או שומר, אני לא יודע. כרגע אני לא רואה שיש משהו משמעותי פה למעלה. עוד חנות, אוקיי, שנייה. יש פה המון NPC, אני לא יודע אם לדבר עם כולם. הקרב בכסלב באותו היום, לפני כמה ימים. במדבר נגמר בניצחון מוחלט לנו. אנחנו צריכים צבא כי הם משיגים לנו את הגנרטורים מההילוכים שנמצאים בהריסות. טוב, אנחנו אף פעם לא ניתן את העיר הזאת או את ההריסות שלנו לכסלב. מה המשמעות של הגשר הזה? של ה... לא גשר הזה. של הסולם הזה. אתה מדבר עם האיש? אוקיי. אני יוצא מבנה את כל ההריסות האלה. אנשים אומרים ש...
אוכלוסיות עתיקות ששלטו בארץ הזאת הרבה בעבר הרחוק בנו אותם. אבל אחרי שמסתכלים על התוצאות של הבחינות הגיאולוגיות, אני בספק. התחביב שלי, הבא לי, הוא כל כך חכם עם תיאוריות ההריסות שלו. למה שלא פשוט נשאיר את ההריסות לאתוס? אני חושב שאחד הסימנים שלי לאם דיאלוג הוא חשוב או לא, זה אם אני יכול ללכת תוך כדי. אם אני יכול, כנראה שהוא לא חשוב. זמן אחרון, העיר הייתה מאוד בלאה בחיים. נחמד לראות את הילדים שמחים כל כך. אני רואה שיש פה דלת בחלק העליון של הבית. אני יכול להיכנס לבית של החנות שלה אם אני עולה על הגשר, לא שמתי לב לזה. פופ, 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 פופ. זה נראה לי הבית היחיד לפחות באזור שיש לו את הדלת הזאת. לא, יש שם גם את זה. אני לא יכול להיכנס? Let me in. מוזר. אז אולי זה רק אסתטית. אסתטיקה. כן, עשינו זה, מי חושב את זה? אני לא חושב שהיינו יכולים לעשות. מדברים בכל... איזה מקום מאוד רועש. טוב, במקום כזה... אתה צריך לצפות לכזאת אווירה. מה זה סוג של בר? כן, אבל עדיין... תמו את הפה, יש כאן מישהו עם פנים. למה אתם כל כך מדברים כשג'ו הגדול כאן מנסה לשתות בשקט? אתם לא יכולים לשתוק? בטח שאתה. לא אכפת לי אם אתה ג'ו הגדול או שמו הגדול. אתה לא מתעסק איתי. גאה, קקקקה. כן, אתה בטוח מדבר בגדול. אתה יכול לחפור אוצר טוב כמו שאתה מדבר? מה אתה אומר? אתה כל כך חזק. אולי, תראה כל... אני אנסה לתת לו, לחשוב על כל לתת לו, אבל לא מצליח. אני מסתכל על מחפש זבל באזור, למה שלא פשוט... תעשה משהו יותר פרודקטיבי מדי פעם. אם אתה שואל אותי, אתה פשוט פחתה גדול. היי, תפסיק את זה. הבחור הזה בעולם אוצרות, הוא נראה מטורף. סטופ את הפה. פשוט תשתוק את הפה שלך. גיגה קקה. זה נכון. תברח הביתה לאמא, תברחו הביתה לאמא, ילדים קטנים. וואה, אז זה לתך. תשמור. פחים פחתנים. הבחור הזה ממש אוהב לעשות, להראות את הנוכחות שלו. יש לי תחושה ש... מניו לא מעניין. יש לי תחושה שאני אוכל להפוך את הבחור הזה. היי, יש פה מדרגות. הנה הדלת הזאת, אבל אני לא יכול לעבור בה, ממש מוזר. בלה בלה בלה, לא מעניין, אמרנו. אם אתה... אם אני יכול לדבר, כנראה שזה לא חשוב. ג'ו גדול. גם אתם שותים? אלכוהול הוא השותף שלי לחיים, בייחוד בעולם גרוע כמו זה. כולם מחפשים כסף ודינמיטים. כמה לא רומנטי. זהו? אני? מה אני עושה כאן? מה שאני רוצה, אני מניח. אתה חושב שאתה יודע על עצמך? אני יכול להציג את עצמי עכשיו ומחר להיות אדם אחר לגמרי. אם אתה לא מבין את זה, אני אחזור על עצמי. אל תספור את הציפורים שלך לפני, את הביצים לפני שהן בוקעות. גם אתה שותה? אוקיי. אז כרגע אין לו משהו לעזור לי, אבל יש לי תמונה, אז יש לי תחושה שהוא יהיה משמעותי אחר כך, ואני חושב שיש סיכוי שאני יכול להפוך אותו לפארטי מבר שלי.
חבר, אני יכול לדבר איתך? היי, למה פרצוף עצוב? קרה משהו רע? בזמנים כאלה אתה צריך לשתות. משקיע או שתיים או שלושה. בוא נראה מה החנות הזאת היא עושה, מה הקטע של החנות? אז זה לא חנות? ברוך הבא? כן, חנות. אקווסול. נקנה קצת כאלה. מה עוד? רוף סטטוס אפקט. בוא נקנה אחד כזה ואחד כזה. יש דברים שאני ממש לא משתמש בהם. שמעתי שמועה על זה שאצבע כסלו התקיף קרב כבר לא רחוק, זה נכון? וואי, סיטן, בוא תקפוץ איתי, וואי! אני מקווה שלא פספסתי כלום. הבית הזה לא נכנסתי לדעתי. נכון, כן נכנסתי לזה. אבל תכלס אני מחפש מקום לשמור. אוקיי, אז זה אני לא יכול לחצות. זה נראה כמו מקום, גם מה כתוב בשלט? חנות עבודה, זה נראה לי המקום שאני צריך ללכת אליו, אז אני לא הולך אליו כי אני רוצה לשמור לפני כן. מקסימום אני אצא מהכפר, מהיר. שאר הארצות, יש עניין לא רגיל בהריסות שבאזור הזה. יחידות גדולות מאוד באות לעשות דברים מההריסות. נגמרו לנו חלקי פיר במחסן. טוב, אני לא אדבר עם כל NPC. וואו. צריך מים בשביל להפעיל את ההילוכים, אז עבודות המים שלנו גם נבנו כדי לספק אספקת מים לזה. אוקיי, סבבה. אין עמדת שמירה, בכפר היה בתוך אחד הבתים. למה פה אין? אוקיי, זה נראה כמו יציאה מהכפר מעולה, כי אני פשוט צווה שמור. זאת לא היציאה שבאתי ממנה, נכון? לא, אנחנו בחלק ה... יש סיפור שעובר הרבה לאחרונה, שכסלו מחפש גירים חפורים. תיזהר אם אתה הולך לחפור בהריסות. רגע, אני לא בחלק הדרומי, אני בחלק המערבי. המערבי של העיר. מעניין. פה נגמר המשחק שלי. פעם באה אני הולך להיכנס לחדר העבודה הזה, ולנסות לתקן את הרובוט שלנו. בינתיים. אל תשכחו להגיב, נרשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.